עליתי מברזיל כחייל בודד. נולדתי בברזיל, ומגיל קטן תמיד רציתי להתגייס. ביקרתי בארץ וראיתי חיילים, וכשחזרתי לברזיל תמיד היה לי בראש מה זה להיות חייל, מה זה להיות חלק מהמדינה, מה זה להרגיש באמת חלק מהמדינה. במסגרת חיי למדתי באוניברסיטה, עבדתי, התעסקתי עם ילדים, בקטנות, בעבודות עם מבוגרים, וממש אחרי שבוע שסיימתי את האוניברסיטה עליתי. עליתי בגיל מבוגר, ועליתי כדי להגשים חלום, להתגייס. אפילו שאני עליתי בגיל שלי, בגיל 25, אני עדיין ידעתי שאני מספיק בגיל כדי להתגייס. מאז שעליתי, גרתי בישיבה. ישיבה זה כמו בית. יש לך חברים, יש לך אווירה, יש לך תמיד אנשים איתך כל הזמן שחיים היום-יום. שהגיע צו גיוס, אני מגשים חלום ואני ילמד יותר טוב מה זה להיות ישראלי, מה זה להיות חלק מהתרבות שלנו ומהעם שלנו. המסדר יבוא לדום, מסדר, דום. המסדר יבוא לנוח, עמוד נוח. אני מאוד מאושר פה, סיימתי היום הטירונות. והיה ממש חוויה, היה ממש כיף, נהניתי, הכרתי אנשים חדשים, הסגל מעולה, אנשים טובים, מקצועיים, הבד מקום מעולה, לא חשבתי שהמשטרה הצבאי זה היה כל כך, בד כל כך משמעותי. אני רואה עתיד בצבא, אולי אני מאוד רוצה להגיע לקצונה, יש לי הנתונים, אני מאוד מעוניין להמשיך בצבא ולשרת, כי זה מאוד משמעותי. הנה המשפחה שלי, דודים שנמצאים בארץ, וזה חבר שהגיע מברזיל. מיכאל, חבר שלי מהילדות, כמו ממש, הכרת אותו כשהייתי בן 8-7, ממש כזה. הרבה מהחברים שלנו בברזיל, אם היו פה, בטוח היו מגיעים, וכולנו גאים הרבה ממנו, ושהוא עכשיו חייל בצבא, הגנה לישראל. התפקיד שלי הוא קודם כל הסיורים וההיבט המקצועי של התפקיד, שזה סיורי דוחות, דוחות דיגום, דוחות משמעת, דוחות תנועה. יש תחתיי כמובן שוטרים, ובין היתר גם יש את מיכאל. מיכאל, בנוסף לזה שהוא שוטר, הוא גם משק דוחות, שזה תפקיד שהוא מעבר. מיכאל אצלנו גם יוצא לסיורים וגם עושה עבודה משרדית שהיא יחסית מסובכת, שזה מאוד יפה. אני משק דוחות, ממצד כבר 7. אני, עבודה שלי, מה אני עושה, זה לנהל את הדוחות שמגיעים מכל הגזרה שלנו,
ולהזין אותם. הגעתי לבסיס לפני חודש וחצי בערך, הכרתי את מיכאל, שמעתי עליו עוד לפני זה, שמעתי שהוא רוצה לצאת לקצונה, שמעתי שיש לו מוטיבציה מאוד גבוהה. שלום, בוקר טוב. יצא לי לדבר איתו, איזה שבת אחת נכנסתי ככה, דיברתי איתו, ואני זוכרת שיצאתי מאוד מורשמת מהשיחה הזאת. הוא נתן לי רושם ראשוני מאוד חיובי, זאת אומרת, פעם ראשונה נראה לי שיצא לי לדבר עם חייל שהוא לא קצין, שבאמת הרגיש והאמין במשמעות של משטרה צבאית כל כך כאילו בלב מלא וכל כך ראה את מה שעומד מאחורי מה שאנחנו עושים. שמעתי שאתה רוצה לצאת לקצונה, נכון? כן, אני מחכה לתשובות, אני מקווה מאוד שאני עברתי. ומה את עושה סיור היום? כן, סיימתי סיור, אני תכף חוזרת עוד פעם. מה שלום אשתך? התחתנת, זוכרת? אני זוכרת. כן, מאוד. ברוך השם, בסדר. מאוד שמחים, מאוד מאושרים. כן. ואיך הכרתם? השידוך. כן. כשהגעתי לארץ גם הכרתי את אשתי והתחתנו באמצע השירות והמשכתי וחתמתי עוד קצת. יצאתי למבדקי קצונה, עברתי אותם ועשיתי גם הכנה לקצונה שתרם לי הרבה הרבה. בסוף לא הגעתי לבה"ד 1, כנראה הייתי צעיר מדי. זה לעבור על הקצונה ולעבור כל התהליכים הפגשים שעושים ומבחנים וועדות, ואז אתה מגיע להכנה לקצונה, אתה עושה אותה ואתה באמת מרגיש שאתה גודל בזה, אתה לומד הרבה ופתאום לא מעבירים לבד אחד. זה כן קשה, אבל זה חלק מהשירות. וגם משהו שקרה, שאשתי הודיעה לי לפני יומיים שסיימתי את ההכנה לקצונה, שאנחנו מחכים לילד. אז אי אפשר להיות, לקחת את זה לחיים כמשהו קשה, וברוך השם, אני הייתי איתה לאורך כל ההיריון, אז מקסים, אי אפשר לקחת את זה כחוויה קשה. אני לקראת הסוף השירות הצבאי שלי, אני יכול לספר קצת מה שחוויתי, הכרתי הרבה אנשים, הכרתי יותר לעומק מה זה הצבא, בעומק מה זה משטרה צבאית, מה זה שיטור. אני חייל שהגיע בגיל יותר מבוגר, בלי משפחה, מחול, לבד. הרגשתי אולי יותר בודד בטירונות, איפה זה הכל חדש, אתה לבד, אתה לא מכיר אף אחד, אתה לא מבין כל כך מה רוצים ממך. אז כן, אני חושב בטירונות אולי כשאתה סוגר שבתות, אבל מאז שהתחתנתי אני לא בודד, אז לא הרגשתי לבד. שלום חברים, אחרי שנה באתי להשתחרר מצה"ל. מר גדול היום הזה, היום הזה, אש יוקדת בחזה, והמחשה שוב פולחת בשדה. תוכניות שלי הם להמשיך בכוחות הביטחון של המדינה כשוטר. אני רוצה עכשיו לעשות גיוס. לעולם אני לא אתחרט מזה שעשיתי, זה היה חלום שלי, ולא להרבה אנשים יש האפשרות להגשים חלום, ואפילו בגודל הזה שאתה יוצא מהמשפחה, אתה לבד, אתה באמת מתחיל חיים חדשים, זה חלום שלא לכולם יש ולא לכולם יכולים לעשות. אז אני חושב שלעולם אני לא אתחרט, ואולי הייתי עושה את זה שוב. אני מאוד רוצה לשרת במילואים ולעשות, ממש להיות חלק מהמדינה, לא שנה וזהו. אני מרגיש שאני כן שירתתי ועזרתי
בחיל שלי ועם התפקידים שהיו לי, אבל גם אני מרגיש שעצם הזה שהצבא נפתח את הדלת, שעולים חדשים ייכנסו, זה גם משהו מאוד יפה, שגם עשה לי טוב. לא, גם שאני עשיתי טוב למדינה, אבל גם הצבא עשה לי טוב. אני ממליץ לחברים שלי שיושבים בברזיל או בכל המדינות בעולם, קורא לכם לעלות ולעשות חלק מהמערכת הנפלא, תתגייסו, זה חוויה לכל החיים. שוקדת בחזה והמחשה שוב פולחת בשדה, אחרי שנה של שירות בצה"ל, שחררו אותי ושיפצו אותי למילואים. נתראה. ביי. ונדליק שוב את האדמה בשלהבת ירוקה. ונדליק שוב את האדמה בשלהבת ירוקה.